בוקר מעונן, כתבה ריקי זקן. איזה בר מזל אני, התעוררתי וראיתי עננים. ענני נוצה, תלויים, עננים לבנים, בשמיים, כחולים. איזה בר מזל אני, כי בדיוק הגיע רוח, נשבה בין ענני הנוצה שלי. וכעת הם מטיילים בשמיים כחולים. איזה בר מזל אני, בדיוק השמש החליטה לצאת לומר שלום לעננים. איזה בר מזל אני, ראיתי עננים לבנים של אושר כאשר השמש יצאה הבוקר. איזה בר מזל אני, התעוררתי